שלום כולם, כאן מאזרי וחופש שמח לכם. בסרטון הזה אראה לכם את האינטרו, הרקע והאוטרו של הערוץ שכולם נעשו על ידי אחי התאום טל, או קיירטול, איך שלא תרצו לקרוא לו, שיצר לי גם את האינטרו הקודם. טל הולך לעשות במהלך החופש, ולוגים, גיימינג וכל מה שעולה לו בראש בערוץ שלו. תאמינו לי, יש לו כמה דברים משוגעים. מה שאתם רואים עכשיו זה הרקע, ובעוד רגע תראו את האוטרו. אני הייתי מאזרי, יאללה ביי.